שלום לכל הצופים בבית, פרשת השבוע, פרשת ויקרא. היום אנחנו נרצה להתמקד בפסוק הראשון בפרשה, ואפילו לא בפסוק הראשון, במשפט הראשון שבפרשה, ואפילו לא במשפט הראשון, במילה הראשונה של הפרשה. ויקרא אל משה. מי שיעיין בספר תורה יוכל לראות שהמילה ויקרא כתובה עם א' קטנה, א' שהיא קטנה יותר משאר הכתב, בלשון חז"ל היא נקראת א' זעירה. מדוע הא' זעירה? אומרים חז"ל, כאשר אמר הקדוש ברוך הוא למשה לכתוב את התורה, הוא הכתיב לו אותה ואמר לו תכתוב ויקרא. אמר משה ויקרא אל משה, הקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו, הוא קורא לי, אני משה, מי אני ומה אני שהשם קורא לי, מי אני ומה אני שהשם ידבר איתי. כתב משה ויקר, ויקר זה לשון מקרה, במקרה השם דיבר איתי, במקרה, כמו שכתוב אצל בלעם, ויקר השם אל בלעם. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, משה תכתוב ויקרא, קריאה מיוחדת אליך. זה לא מקרה ויקר. ומשה רבינו באמת כותב ויקרא, אבל את האלף הוא כותב קטנה. אלף זעירה, לא ממש ויקרא, אלא ויקר עם עוד אלף קטנה. אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא לקח את הדיו שנותר מהאלף הזאת, שהייתה צריכה להיות גדולה והיא נהייתה קטנה, וזרק אותה, את אותו דיו זרק אותו על פני משה, ומזה קרנו אור פניו של משה. פני משה כפני חמה, לא ניתן היה להסתכל על פניו, הפנים שלו היו קורנות ביותר, קרן אור פניו מאותו דיו. מה הקשר בין מיעוט האלף לבין הקרן אור פני משה? לכאורה נראה לנו שאלה שני דברים שלא קשורים זה בזה. נרצה לעמוד על זה בשיחתנו, ונרצה גם כן להבין במה זכה משה לכך שהקדוש ברוך הוא דיבר איתו פנים אל פנים במדרגה של נבואה שאף נביא בעולם לא זכה לה בעבר וגם לא יזכה לה בעתיד. כדבר איש אל רעהו, איך משיגים כזאת גדולה? אומרים חז"ל, במשה יש מעלה שאין באף אחד אחר. משה האיש הענב מכל האדם אשר על פני האדמה. אין אדם שהיה ענוותן כמו משה רבינו. משה רבינו היה ענוותן ביותר ולא החשיב את עצמו למאומה. ואנחנו מה? אנחנו מה? כלום. לא שווים מאומה. מישהו כזה ענוותן, לא מחזיק מעצמו מאומה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני יכול להשרות שכינתי עליו. ולכן משה שהוא הענב הגדול ביותר על פני האדמה, זכה למדרגת הנבואה הגבוהה ביותר שיש ליצור אנוש. ומדוע? כי הקדוש ברוך הוא משרה את עצמו על מישהו שלא תופס מקום. כשאתה לא תופס מקום, יש מקום לקודש הבריחו, יש מקום לשכינה להיות. אבל אם אתה תופס מקום, הקדוש ברוך הוא אומר, צר לי איתך, אתה תופס פה הרבה מקום. אתה חושב את עצמך, אני ואני, אם אתה חושב את עצמך למשהו כבר, אין מקום לקודש הבריחו, אין מקום להשם יתברך. הכלי יקר עומד על דבר מאוד מאוד מעניין. דבר שלא שמנו לב אליו, אבל כשאנחנו מתבוננים, אנחנו רואים שמשהו אומר נכון פשוט באופן סיסטמטי. אומר הכלי יקר, תשים לב שהקדוש ברוך הוא תמיד בוחר במי שיש בו צד קטנות. במישהו קטן, הן מצד טבעו, הן מסיבות אחרות, מישהו שיש בו קטנות, לא מגביה את עצמו, לא מראה את עצמו, שפל, הקדוש ברוך הוא בוחר בו. ותראה שזה חוזר כחוט השני לכל אורך התורה. נתבונן, אדם הראשון. כמה ילדים היו לאדם הראשון? קין והבל. זה כולם יודעים, לא הרבה זוכרים שהיה לו בן שלישי שקראו לו שט, ובעצם כולנו בנים וצאצאים של שט. לא של קין ולא של הבל, הבל נרצח על ידי קין, קין, לדעת רוב המפרשים, לא היה לו בכלל דור המשך, וממילא כולנו בניו של שט. כולנו בנים של שט. יש לנו קין, הבל, שט. שט הוא הקטן, שט הוא זה שנבחר להמשיך, וממנו מושתת העולם כולו. נתקדם, נוח, גם לנוח היו שלושה בנים, יפת, חם ושם, זה הסדר של ההולדה שלהם. נתבונן, יפת, חם ושם, שם הוא הבן הקטן. אנחנו עם ישראל צאצאים של שם. אנחנו המשך של הבן הקטן, הקדוש ברוך הוא בחר דווקא בבן הקטן שהוא זה שימשיך את השושלת. לאברהם אבינו היו שני בנים. ישמעאל ויצחק.
הגדול הוא ישמעאל, הקטן הוא יצחק. מי נבחר להמשיך את השושלת? הקטן, יצחק. ליצחק יש שני בנים, יעקב ועשיו, עשיו הוא הגדול, יעקב הוא הקטן. מאיכן נמשך את השושלת? עוד פעם, מי יעקב? הקטן. יעקב נושא שתי נשים, לאה היא הגדולה, רחל היא הקטנה. מי העקרת הבית, עיקר הבית? דווקא לאה הייתה צריכה להיות כי היא הגדולה, אבל לא, זו דווקא רחל. רחל הקטנה היא עקרת הבית. יעקב עצמו יש לו 12 שבטים, שבטי יה. מי הוא הבכור? ראובן. כוחי בראשית עוני. ועם כל זה, היה ראובן צריך לקבל הן את הבכורה, הן את המלוכה, הן את הכהונה. ואת שלושתם הוא מאבד. הקדוש ברוך הוא נותן אותם דווקא לצעירים יותר. את הבכורה מקבל יוסף, שהוא אחד לפני האחרון. את הכהונה מקבל לוי, שהוא השלישי. ואת המלוכה מקבל שבט יהודה. ובעצם ראובן נשאר ריק מכל. הוא הבכור, הוא הגדול, אבל לא נשאר לו מאומה. נתקדם ונראה מה קורה אצל יוסף. יוסף זוכה שממנו יוצאים שני שבטים, שבטים שהופכים להיות חלק מעם ישראל, מנשה ואפרים. מי הוא הגדול? מנשה. מי הוא הצעיר? אפרים. ועם כל זה יעקב, כשהוא מברך אותם, סיכל את ידיו, את יד ימין הוא מניח דווקא על ראש אפרים, והוא הצעיר. אומר לו יעקב ליוסף, ידעתי בני, ידעתי, אני יודע שמנשה הבכור, אבל תדע לך, אחיו הצעיר הקטון יגדל ממנו. הקדוש ברוך הוא בוחר דווקא באלה שיש בהם צד קטנות. לאמרם היו שני בנים, אהרון ומשה. אהרון הוא הבכור, משה הוא הצעיר. מי נבחר להנהיג את עם ישראל? דווקא הצעיר, דווקא הקטן. הוא זה שהופך להיות המנהיג של עם ישראל, גם שאהרון זכה לכהונה, אבל זה לא דרגה של מלך ישראל, שמנהיג את עם ישראל ומוריד להם תורה. עם ישראל היה להם זקנים רבים שיכלו להמשיך את דרכו של משה, אבל מי נבחר? יהושע, והוא נער, משרת משה, היה מקטין את עצמו. דווקא הוא זה שנבחר להמשיך את הנהגתם של עם ישראל כשהזקנים עמדו משתוממים. זה המנהיג שלנו, דווקא יהושע? אומר הקדוש ברוך הוא, כן, יהושע זה שמקטין את עצמו, דווקא בו בחרתי. ישי, אבי שושלת המלוכה, לישי היו 7 בנים. מי הוא הבן הצעיר הקטן השביעי שנמצא לו אי שם בצון וצריך למשוך אותו משם כדי לשים לו את הכתר? זהו דוד. דווקא הבן הצעיר והקטן, הוא נהיה מלך המשיח. דוד, היה לו בנים רבים, ומי נבחר דווקא מתוכם להיות ממשיך השושלת? שלמה המלך, הבן השביעי והקטן של דוד, ממשיך את דרכו של דוד. איזה הר נבחר שעליו נתן הקדוש ברוך הוא תורה? דווקא על הר סיני, שהוא הנמוך מכל שאר ההרים. אומר רק לי יקר, תראה מכאן עיקרון, הקדוש ברוך הוא בוחר דווקא את השפל, דווקא את הענוותן, דווקא את זה שאין לו מדרגה גבוהה, ויכול להיות אפילו רק מבחינה טבעית, הוא נולד שני. זה כבר מספיק שהקדוש ברוך הוא יבחר בו, כי הוא לא מראה גבהות, הוא מראה ענווה ושפלות. כמה חביבה המידה הזאת לפני השם יתברך? יש טועים לחשוב, תשמע, גאווה זאת בעיה של אנשים מפורסמים. אנשים חשובים שכולם מכירים אותם וכולם מכבדים אותם וכולם מעריצים אותם, הם קצת יכולים לבוא לידי גאווה, לחשוב מי אני ומה אני. צריכים לדעת, גאווה היא בעיה של כל אדם, והאדם יכול להיות שפל ביותר ועם כל זה להיות בעל גאווה גדול. אדם יכול להיות לעבוד במקצוע הנחות ביותר ועם כל זה הוא אוחז מעצמו שאני ואפסי עוד. פעם מסופר על רבי ללופיאן, משגיח של ישיבת כפר חסידים, שהוא הלך בדרכו בבוקר לתפילה, והנה עבר לידו מסעית שמפנה אשפה, מה שנקרא בלשון העממית אוטו זבל. ובזמנם זה היה ממש כפשוטו, זו הייתה פשוט מסעית עם מחל גדול, בתוך המחל עמד בן אדם, למטה היה זה שמגיש את הפחים, הוא היה מעלה את הפח העגול לזה שנמצא למעלה, ההוא למעלה היה זורק ושופך את האשפה סביבותיו, ולאחר מכן מפזר אותה קצת, ומחזיר את הפח ולוקח את הפח הבא. בדיוק עבר רבי אליהו לופיאן, והוא שם למעלה מבוסס בתוך הזבל ראשו ורובו, הרגיש קצת לא נעים, ואז הוא פונה
לרבי אליהו לופיאן ואומר לו, רבי, שלא תחשוב שאני תמיד פה בתוך הזבל, אלא לפעמים אני למטה מוסר את הפח, וההוא שם, הוא פה בתוך הזבל, ולפעמים אני מחליף אותו, אבל לא תמיד אני פה בתוך הזבל. חזר רבי אליהו לופיאן לישיבה ואמר, תראו שהאדם יכול להיות בתוך הזבל, ועם כל זה, הכבוד עדיין משחק לו. אני לא תמיד פה בתוך הזבל, אני לפעמים מגיש את הפח, לא תמיד אני. גאווה זה לא רק בעיה של אנשים מפורסמים, של אנשים שיש להם מעריצים. אדם יכול להיות האדם הפשוט ביותר, וללכת עם תחושות של חשיבות, של מי אני ומה אני, ומי אתה בכלל לידי, גם אם הוא לא מי יודע מה. מסופר רב לב חסמן, משגיח של ישיבת כפר חסידים, פעם עשו אספה, והיו שם גם רבנים וגם אנשים חשובים ומראשי הקהל, והתחילו לכבד אחד את השני, כל אחד אומר, כבודו ידבר ראשון, לא, הוא אומר, לא, כבודו ידבר ראשון. בשלב מסוים קם אחד זקן ואמר, תראו רבותיי, אני רואה יש פה הרבה צעירים, אצל הצעירים משחקים כל מיני משחקי כבוד, אתה תדבר, הוא ידבר, אני כבר זקנתי וסבתי, משחקי כבוד כבר לא מדברים אליי, זה כבר, אני בגילי, זה כבר לא, ממש לא משחק תפקיד, אני אדבר ראשון. קם ואמר את מה שיש לו לומר. כשהוא סיים, רב לייב חסמן, המנהל הרוחני של ישיבת חברון, ביקש את רשות הדיבור. והוא אמר, מורי ורבותיי, אני מרגיש חובה למחות כנגד אמירה שנאמרה כאן, שהיא אמירה המנוגדת לתורה. נאמר כאן שאדם שהוא זקן, אין לו בעיות של גאווה וכבוד, וזאת בעיה של אנשים צעירים שהם שטופי תאווה. אמר להם, תדעו לכם שההפך הוא הנכון. תדעו לכם שכאשר בן אדם הוא צעיר, יש לו תאוות רבות. יש לו תאווה לממון, יש לו תאווה לפרסום, יש לו תאווה לנשים, יש לו תאווה לאלף ואחד דברים, הכל סובב אותו, יש לו תאוות אכילה, אלף ואחד תאוות. כשהוא מזדקן, הכל נעלם. לא מדבר אליו אוכל, לא מדבר אליו כסף, לא מדבר, כל הדברים האלה פשוט נעלמים. הוא אומר, אבל יש דבר אחד, ישנה תאווה אחת, שהיא מתחזקת על חשבון האחרות, והתאווה הזאת היא תאוות הכבוד. כשבן אדם מזדקן, מתחיל לשחק אצלו הרבה יותר משחקי הכבוד. למה לא כיבדו אותי? ולמה לא אמרו לי? ולמה לא הזמינו אותי? ולמה לא באו לקחת אותי? ולמה לא התקשרו אליי? ולמה? ולמה? הוא מרגיש שהכל מגיע לו. ואם גם לא מצד עצמו, לפחות תכבד, אתה רואה שזקן לבן, הוא יגיד לך. ואם לא, אז אדוני, סך הכל 80 שנה זה עושה משהו. אנשים, ככל שמזדקנים, יותר רגישים לכבוד שלהם. טעות לחשוב שדווקא לצעירים יש בעיות עם כבוד. אדם זקן יש לו בעיה יותר קשה עם כבוד. למעשה, אם ככה אנחנו יכולים לומר שלכל אדם יש בעיה עם כבוד, ומי שלא עובד על המידה הזאת, מי שלא עובד על ענווה, על שפלות, על ההתנהגות שמאוד מאוד הווה שפל רוח, נמצא בבעיה רצינית. נמצא בתחושה שכולם תחתיו, ואני ואפסי עוד. מעשה היה באיזשהו אדם שפנה פעם לרב ואמר לו, תראה הרב, אני, יש לי בעיות של גבהות הלב, גאווה. אני מרגיש שאני נאבק כנגד זה, וזה תמיד צף ועולה. אולי הרב יכול לתת לי עצה, איך אני מתגבר על זה? הרב אמר לו, תראה, עכשיו זה שעת קבלת קהל, אנשים באים, בוא תשב פה קצת בינתיים, אני, אחרי שאני אסיים עם הציבור, אני אתפנה אליך. טוב, נכנס איזשהו אדם אל הרב, ואומר לו, הרב, אני יש לי איזו שאלה בענייני מסחר, אני רציתי לדעת איפה כדאי להשקיע, אם כדאי לקנות שם ולמכור פה, או שכדאי... אומר לרב, יש שם בן אדם שיושב, תיגש, תיגש, תשאל אותו. הוא ניגש לאותו יהודי ואומר לו, תשמע, אני יש לי איזושהי שאלה, הרב יפנה אותי אליך בנושא מסחרי, מה כדאי למכור לי... אומר לו, מה אני מבין במסחר? זה לא התחום שלי, אני לא מבין למה הרב שלח אותך, אני לא, זה לא... טוב, הוא חזר לרב, הרב שמע את השאלה, ענה לו מה שענה. אחרי זמן קצר הגיע עוד אדם, עוף בידו, יש לי שאלה בנושא כשרות. הרב, האם העוף הזה כשר, העוף הזה לא כשר? אמר לו, הרב, תיגש, יש שם אדם שאולי יכול לעזור לך. הוא ניגש לאותו אדם שישב שם בצד, והוא אומר לו, אתה יכול רגע להסתכל על העוף, האם השחיטה כשרה, זה בסדר, זה לא בסדר? הוא אומר לו, מה הרב שלח אותך? אני לא מבין בזה, אני לא יודע הלכה, אני לא בקיא בתורה, אני לא, זה לא, לא מבין בזה. טוב, הוא חזר לרב, הרב הסתכל, בחן, אמר לו את ההלכה, שלח אותו לשלום. והנה הגיע אדם שלישי, אדם נוסף, והוא יודע שלרב יש גמח הלוואות, והוא מבקש מהרב,
אולי הרב יוכל לתת לי איזושהי הלוואה. אומר לו הרב, תראה, תיגש, יש שם בצד, יושב שם איזשהו אדם, תנסה לדבר איתו, אולי הוא יכול לדאוג לך איזושהי הלוואה, אולי הוא יוכל לתת לך משהו. טוב, הוא ניגש אליו, אומר לו, הרב, הפנה אותי אליך, אמר לי ש... ואני לא מבין למה הרב מפנה אליי, אני בקושי מסתדר, אני בקושי יש לי מה לאכול, אני עוד לתת לאנשים הלוואות, אני לא בן אדם עשיר, אני לא גביר, אני... והוא חוזר אל הרב, והרב נתן לו את ההלוואה שהוא היה צריך, ואז הרב קורא לו. הוא אומר לו, תגיד לי, אני לגמרי לא מבין. במסחר אתה לא מבין, בהלכה אתה לא מבין, כסף אין לך. אז תגיד לי, מאיפה יש לך סיבות להתגאות? מאיפה נכנסת לך גאווה בלב? גאווה לא צריכה סיבות. גאווה לא צריכה אלו נתונים מוקדמים שיביאו את האדם להתגאות. גאווה היא דמיון. אדם בטוח שהוא חכם, הוא בטוח שהוא מבין, הוא בטוח שהוא יודע יותר טוב מכולם. הוא בטוח ובטוח ובטוח, אפילו שלאף אחד מהדברים האלה אין על מה לסמוך. גאווה זה דמיון. אם האדם באמת יבדוק פנימה מי אני ומה אני, יראה שאין לו שום סיבה להתגאות. מה אתה חושב את עצמך חכם? תשווה את עצמך לחוכמה של אלה שקדמו לך. אתה מגיע ל10% לאחוז של הגאון מבילנה. אתה מגיע ל10% של איינשטיין, להבדיל. אתה מגיע לתפיסה של הרמב״ם. למה אתה חושב שאתה מבין? אתה עשיר, יש עושר אגדי הרבה יותר ממה שיש לך. ובכל תחום ותחום שיש לך, אין לך סיבה להתגאות. וגם אם נתנו לך כוחות מיוחדים ביותר, וגם אם יש לך כישרונות שאין לאף אחד, אתם יודעים משל למה הדבר דומה? לבן אדם שהוא נהג על רכב ברינקס, והוא מתקשר לחבר שלו, ואומר לו, אתה יודע כמה יש לי עליי עכשיו? אומר לו, כמה? $3 מיליון. אומר לו, מאיפה יש לך? אומר לו, באוטו עכשיו יש לי באוטו יש לך. מה יש לך מזה? מה יש לך מזה? אתה בסך הכל סבל פשוט יושב על משכורת של 4,000 שקל שאמור להעביר $3 מיליון מכאן לשם. מה יש לך מזה? אדם צריך לדעת, אם בורא עולם העניק לי כוחות, זה סיבה שאני אתגאה? זה סיבה שאני ארגיש מעליך? אני כמו רכב ברינקס ששמו עליו כמה מיליונים. מה יש לנהג מזה? אני בסך הכל נהג. בורא עולם נתן בי. בורא עולם נטע בי. מה יש לי בזה שאני יכול להרגיש שאני מעליך ואתה אפס ואתה מאומה ואני ואפסי עוד? אם אדם לא יתבונן ולא ישים לב שבאמת אין לו על מה להתגאות, הוא ילך כל הזמן בתחושה שכולם מתחתיו. נחזור לשאלה ששאלנו. ויקרא אל משה, אמרנו א' זעירה, א' קטנה. הקדוש ברוך הוא זרק על משה את שארית הדיו ומזה קרן אור פניו. שאלנו מה הקשר לכך שקרן אור פני משה מכך שהוא הקטין את עצמו. אז כבר אנחנו יודעים שמשה נבחר בגלל שהוא הקטין את עצמו. אבל תשימו לב דבר נפלא מאוד. מי הוא האדם המקובל בחברה? מי הוא האדם שכולם אוהבים אותו? מי הוא האדם שכולם קשורים אליו, שכולם רוצים להיות חלק ממנו, שכולם מתקרבים אליו? האדם הזה הוא האדם הענוותן. הוא האדם שנותן לכולם תחושה של ידידות, של קרבה, של חמימות. הוא לא מרגיש מעל כולם, הוא לא צריך לרדת על כולם כל הזמן, הוא לא צריך לנגח את כולם. הוא נותן לכולם את התחושה של אני פה בשבילך. האדם הענוותן אהוב על כולם. קרן אור פניו. זכה משה בגלל הענווה שלו, יש לו קרון פנים. אתם יודעים מה זה קרון פנים? אדם שמקבל כל אחד באהבה ובחמימות, הוא עוטף אותו באהבה שהוא מקרין כלפיו. איך משיגים דבר כזה? דרך הענווה. אם אתה ענוותן, אתה לא מרגיש מעליו, אתה נותן לו תחושה ביתית, אתה נותן לו תחושה של ידידות, של קרבה. זאת ההנהגה וזאת המידה שתביא כך שכולם יאהבו אותך. וזה שמשה הקטין את עצמו, האלף הקטנה הזאת, באה ללמד. הנה, כך זוכים לקרון פנים, כך זוכים להאיר פנים לכל אדם ולהיות בידידות גדולה עם כל אדם. ומי שירצה יוכל לראות בזה רמז לקורבנות שעליהם אנחנו לומדים בפרשה שלנו, ובכלל בכל חומש ויקרא. כשהאדם רואה מה עושים לקורבן, לוקחים את הבהמה ואומרים לו, אדוני, הבהמה הזאת היא במקומך, דע לך שעל החטא שעשית היה צריך האדם לשאת ולשלם את המחיר בגופו בעצמו, אבל הקדוש ברוך הוא מרחם עליך, והקדוש ברוך הוא לוקח את הבהמה הזאת חלף נפשך. אדם צריך לראות מה עושים בבהמה, איך שוחטים את הבהמה, וכל התהליכים שעוברים עליה, ולהבין, את זה הייתי צריך אני לעבור. את זה היו צריכים לעשות לי, והקדוש ברוך הוא ריחם עליי, ולקח את הבהמה במקומי. מה זה מביא אותי? לידי ענווה. זה מביא אותי לידי שפלות, שלא עכשיו אני ואפסי עוד. תראה מה היה צריך לעבור עליך, וכמה ריחמו עליך.
הקדוש ברוך הוא אומר, אדם כזה, אותו אשכון, אדם כזה, אליו אני רוצה להתקרב, את אני ואת שפל רוח, אדם כזה, אומר הקדוש ברוך הוא, הוא קרוב אליי, אני רוצה להיות יחד איתו. אבל מי שמתגאה, מי שמרגיש, אני לא צריך אף אחד, אני ואפסי עוד, אומר הקדוש ברוך הוא, אותו לא אוכל, אני איתו לא יכול להתקיים, אין אני והוא יכולים לדור בכפיפה אחת. משה רבינו היה האהוב ביותר על עם ישראל ועל השם מתברך, דווקא בגלל מידת הענבה המיוחדת שהייתה בו. אני מאוד מודה לכם על ההקשבה, המשך צפייה מהנה וכל טוב.